נציב יום לטובת כל הנשים שבדקו אתמול את הסומסום בהתנדבות, אשריהן. תגידו אמן. אמן. תודה. וככה תאכלו אותו מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. התורה אומרת שעם ישראל כשיוצאים ממצרים צריכים להיות דרוכים ומוכנים וזריזים, לבושים בחגורים ונעולים, ואוכלים את קורבן הפסח בחיפזון, לא להשתהות אפילו רגע, כי הגאולה בכל רגע יכולה לבוא, וצריכים להיות מוכנים ליציאה. אמר מר קורא קריאת שמע ומתפלל, מסייע לרבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן, איזה הוא בן העולם הבא, זה הסומך גאולה לתפילה. אדם שסומך את הגאולה לתפילה, ובפרט בתפילת ערבית, שזה כנגד בית שלישי, יעקב אבינו, אז יש בזה אמונה שהוא מסמיך גאולה לתפילה. באמרינן בברכות בירושלמי פרק א', מי שאינו סומך גאולה לתפילה, למה הוא דומה? לאוהבו של מלך שבא ודבק על פתחו של המלך. יצא המלך ומצא שהפליג. אלא יהיה האדם מקרב הקדוש ברוך הוא אליו, ומרצהו בתשבחות וקילוסין של יציאת מצרים, ובעודו קרוב אליו יש לו לטבוע צרכיו. הרי לנו שבעל הבית דוחק במהירות גדולה ואינו מחכה אף רגע. זאת אומרת, אחד בא דופק על דלת המלך, המלך יוצא, והוא לא השתהה להמתין עד שהוא יגיע לדלת לפתוח אותה, וכבר הפליג, הלך לו. זאת אומרת, אסור להשיח את הדעת בין גאולה לתפילה, צריך להיות רצף. בפרט, שאדם מקרב את הקדוש ברוך הוא אליו על ידי שהוא מרצה אותו בתשבחות וקילוסין של יציאת מצרים. הרי אנחנו אומרים לפני שמתחילים להתפלל את סדר כל יציאת מצרים. איך הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות לחירות, ואיך הביאנו לים וכו' וכו'. ובעודו קרוב אליו, יש לו לטבוע צרכיו. הרי כל התפילה זה שאלת צרכים. אנחנו מבקשים, הקדוש ברוך הוא, אתה חונן לאדם דעת, רפאנו, השיבנו, הכל. הרי לנו שבעל הבית דוחק במהירות גדולה ואינו מחכה אף רגע. זאת אומרת, צריך להסמיך גאולה לתפילה. איך השם גאל אותנו ועתיד לגאול אותנו. מתוך השבחים האלה, הקדוש ברוך הוא מזומן לנו, ואז אנחנו צריכים לבקש ולטבוע צרכים, כי הוא לא ממתין, ואם אדם משתהה, הפסיד. למדנו מכאן מה גדול יסוד זה של אי המתנה, עד שבהפסק קל, אפילו של שבח אחר, אם רק אינו מענייני התפילה, מיד כבר הפליג לו המלך. ומזה מתבהר יסוד בעניין הברייתא דרבי פנחס בן יאיר. תורה מביאה לידי זהירות, והדרגות הן סמוכות זו לזו, ועל כן זהירות מוכרחת לבוא תכף אחר תורה. למדת תורה, כבר אתה מגיע לזהירות, ואחרי זה זריזות, ואחרי זה נקיות וכן הלאה. שבהפסק כלשהו לא יגיע לה, שכבר עברה והלכה. צריך לקום מהספר, קחו עמכם דברים, ישר לעשות, ישר לבצע. הוא משגילו לנו חכמים זיכרונה וברכה שגאולה ותפילה הן סמוכות זו לזו, שאחרי גאולה קריאת שמע ויציאת מצרים באה תפילה, ואין להפסיק ביניהם בשום הפסק. היסוד הוא שבעל הבית דוחק, הקדוש ברוך הוא כביכול ממהר עד מאוד, בהתמהמהות הכי זעירה מיד הפליג. ולומדים מכאן שאין לאדם במשך כל חייו אפילו שהות קלה לעמוד, כי רגע אחד מביא תכף למה שאחר כך. ועל האדם להיות רודף וממהר תמיד בלי הרף, לא לעמוד מעבודתו עד הרגע האחרון בחייו. וזוהי הערה מבהילה עד מאוד. ויתכן אדם שרדף כל ימיו אחרי השכינה במהירות הברק,
אבל בסוף כשהגיע כבר לידי תחיית המתים, עלה במסילת ישרים עד לדרגת תחיית המתים, הפסיק רגע מעבודתו, הנה בהפסק שרגע זה איבד כל עולמו ודודו כבר חמק עבר לו, ולא ימצאו בשום אופן שכפר הפליג. בקיצור, צריך להיות ברצף כל החיים בעבודת השם, תורה ומצוות וגמילות חסדים ללא הפוגה. ואם כן, מה נורא הוא עבודת האדם המוטלת עליו להיות רץ כל ימיו אחר השכינה, ומאיכן יש לקחת מהירות כזו לרדוף ולרוץ אחרי השכינה? אז במחילתא פרשת בו פליג את תנאי, מחלוקת תנאים בעניין ואכלתם אותו בחיפזון. כשכתוב שצריכים לאכול אותו בחיפזון, יש שלוש דעות, למדנו אתמול בשבת. יש דעה ואכלתם אותו בחיפזון, זה חיפזון מצרים, שרצו להוציא אותם בחיפזון וגרשו אותם, כי לא יכלו לסבול את היהודים כבר, מהקדושה שהם קיבלו על ידי המצוות של קורבן פסח, ומילה באכילת המצות וכו'. ויש חיפזון ישראל, שישראל היו נחפזים לצאת, צריכים להיות מוכנים על הרגע ולצאת, ויש חיפזון שכינה. אבא חנן, משום רבי אלעזר אומר, זה חיפזון שכינה, זו הדעה השלישית. ואף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר. כל דודי, הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. גילו לנו חכמים, שמה שכל דודי דופק, זה חיפזון שכינה. וזה מחייב את האדם, ואכלתם אותו בחיפזון. זאת אומרת, מדלג על הערים, אתה לא תמצא אותו. כשהוא דופק, תפתח מיד. אל תמתין, בלי שעות, כי הוא מדלג. לא תמצא אותו. צריך רצף. ובואר כאן יסוד דברנו, בעל הבית דוחק, שזוהי מהירות השכינה שאינה ממתינה אפילו רגע, וזה מחייב עניין החיפזון אצל האדם למהר לרדוף אחרי השכינה. וכל המהירות שהיה ביציאת מצרים, כל החיפזון, כתוב ולא יכלו להתמהמה, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, וגם צדה לא עשו להם, כי מיהרו לצאת ממצרים בבהלה גדולה, כמי שבורח מן האש שאין לו שהות להתמהמה אפילו רגע. כל הבהלה הזו הייתה משום חיפזון שכינה שהיא מדלגת על הערים, מקפצת על הגבעות, והיו צריכים לרדוף ולמהר אחריה, ולו היו שוהים רגע אחד, היו מאבדים את כל הגאולה, ומיד עוברת ומפליגה, ואילו לא יצאנו ממצרים, אילו לא יצאו אבותינו ממצרים, היינו אנחנו, בנינו, ובני בנינו, עבדים לפרעו במצרים. עד מתי? עד שיבוא המשיח. היינו יכולים להיות תקועים במצרים, לעולם, עד שיבוא המשיח. אם לא היו יוצאים ולא היו מזדרזים והיה בחיפזון כמו שתיארנו. רבי ישראל מסלנט, זכר צדיק ברכה, היה אומר על פתגם העולם, ולוואי שיבוא המשיח. באמת, אדרבה על האדם לחשוב לדאוג תמיד פן יבוא משיח. אם הוא יבוא תכף ואתה לא מוכן, מה תעשה? פתאום יבוא האדון אליך, לא, מה איתך? אתה מוכן? אתה יכול לענות לו על מה שהוא שאל? הלא במצב של החישנה, יצטרך גם הוא להחיש עצמו למהר ולרוץ עמו כביכול. מי מוכן לכך? מי מוכן עכשיו שהוא מגיע הרגע? בעיני המאמר הזה יש בו די ומספיק כדי לחזק אותנו למשך כל הזמן, וצריך לדעת שאדם צריך להיות זריז בעבודת השם, זהיר וזריז, לא לאבד את הזמן, כי הקדוש ברוך הוא מדלג. יש הערות, תפסת את ההערה, תמשיך הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, לא להפסיק. עושים הפסקה וקרעים תלביש נעומה, זה עוקר את כל מה שעשית, חבל. רצף, רצף, זה כמו ששמים את המזלג שמחמם את המים בתוך הכוס, כל זמן שהוא בפנים, אז זה מבעבע. אם אתה מוציא אותו רגע, המים שוכחים, נרגעים, החום מתחיל לרדת.
תכניס אותו, תחכה עכשיו עוד קצת, עד שיתחיל בעבי עוד פעם. ככה זה בעבודת השם. אם בן אדם לא נשאר בחום טבעי כל הזמן, אז הוא הולך ומצטנן ומתקרר, ועד שתחמם אותו עוד פעם, ואז כל התורה וכל העבודה שלו היא קרעים קרעים. השטרף של מי ששקוד לעשות את רצון הבורא תמיד בתורה ובמצוות וגמילות חסדים. השם יזכנו, אמן.